בשבת הפרויקט. איזה... הפרויקט וואי. פאקינג, אחי. עם המלך הטריוויה. אני לא טוב פרשת שבוע. וזה מתועד ככה שיכולו להוכיח לכם שאנחנו יודעים. כי זה אצל דורון. לא, אל תגיד, סתום. זה היה 10 ימי תשובה, לא? בסדר, אולי אחר כך היית צריך להיות 10 ימי תשובה. אני רוצה להגיד וערה, אבל זה לא וערה. אחי, אני חייב לומר לך שזה היה לי בראש. לא רעיון טוב. שם. יאללה, תן לי חוש, נו. דווקא אני אוהב את הקטע של האזיקים. אני לא יודע, אבל זה משהו בספר ויקרא, זה לפי אותי שמות קדושים. לא, זה ויקרא. יואו. תשתה כמו גדול. מה וואו? איפה הוא? מה? יש לך, אין לך מה. רגע, אז איזה פרשה זו הייתה? ויקרא. באמת? יש כאילו את זה של דורון. יואו, איפה זה הדף הזה? זה פה, מאחוריך. אתה רוצה לקרוא? עוד מעט.